הברכה, היום נלמד הלכה שיש בה גם נושא של בריאות. אמרו רבותינו, 10 דברים מתישים כוחו של אדם. עושים את האדם חלש. אחד מהם, האוכל פת חמה. פת חמה, לחם חם, מאפה חם, פיצה חמה, בורקס חם. כך אמרו רבותינו. מצד שני, ראינו מוצאי שבת, אכילה חמה, פת חמה זה רפואה. מצד שני, פגשנו בהלכות שבת, שיש מחלה שנקראת צפדינה. זו המחלה הזו, או צפידנה, לא משנה. זה מתחיל בשיניים ונגמר במעיים. אמרו רבותינו, זה בא מפת חמה. והשאלה היא, מה הולך פה? אז אסור לאכול אוכל חם? אז יש בזה, בדברי רבותינו הפוסקים, שתי אפשרויות. לשניהם צריכים לחשוש. דבר ראשון, כשהפת נאפת בתחילתה, לא לאכול אותה חמה רותחת. עכשיו אפו את הלחם, אפו את הפיצה, אפו את הבורקס, הנה יצא מהתנור חם מאוד לחמניות, לחם, זה מסוכן רבותיי, לא בריא. אבל אם זה לחם שכבר אפוי, יש לי אותו פה, אני אכניס אותו לחימום. הוצאתי מהמקפיא, חיממתי, זה אין בזה בעיה, זה צד אחד. עוד בעיה שגם לא צריך להתייחס, שזה תלוי בשני הפרמטרים, צריך לשים לב אליהם. פת חמה כל כך, עליה נאמר מתש את כוחו של אדם וסכנה וכו'. אבל אם היא חמה ולא חמה כל כך, ואם זה חם, חם, אתה אוכל לחם חם, זה בסדר. אבל מדי חמה, רותחת מדי, על זה נאמר, מלטש את כוחו של אדם, ויכולה לגרום לאדם לבעיות. תודה רבה וכל טוב.